להודות ללנה ולכל אחינו ואחיותינו הדרוזים על הארגון של העצרת הזאת. זה מאוד מרגש. אנחנו ביחד, אנחנו באמת עם אחד, והגורל שלנו שזור אחד בשני ואחד בשנייה. זהו, דודים שלי נחטפו מניר עוז בשבת הארורה. אנחנו עדיין לא יודעים מה עלה בגורלם. מקווים לראות אותם ואת כל החטופים בבית כמה שיותר מהר. תודה. תודה לך. עכשיו אני צריך אותך שתגידי את המילים האלה. אוקיי.